וסלסלות וצעצועים וכזה שיש לו צמיחה וטבחים ומסגורים ופרח והיה שם תיבה, את הכל יש, והיה שם גם תיבה שמעוררות, יש שם גם תיבות מעוררות המים. ספיידרמן הרג את כולם ואלפא בצמק ענק יום אחת את כולם והוא המון היה המון יפה שולק ואז לא השתתפו עכשיו אנחנו ממשיכים בסיפור אחר. פעם היה אוצי שגר בארמון גדול אבל היה לו מלכה